מה קורה כשאנחנו לא בדו מז'ור? הכל נשאר אותו דבר, חוץ מהצלילים. לדוגמה, כאן אנחנו בסי במול מז'ור. וכל אחד מהצלילים ייבנה אקורד משולש בדיוק כמו בדו מז'ור. סי במול מז'ור, דו מינור, הדרגה השלישית גם מינור, אה? הדרגה הרביעית מי במול מז'ור. חסר לי פה מי בהדפסה, אבל אמור להיות כאן במול, באקורד יש. דרגה רביעית פה. דרגה חמישית פה. דרגה שישית סול מינור. שביעית לה מוקטן וחזרה לראשונה. סי במול מז'ור. כמו קודם, דרגה ראשונה הייתה מז'ורית, דרגה שנייה הייתה מינורית. קודם זה היה דו מז'ור ורה מינור, עכשיו זה סי במול מז'ור ודו מינור. סדר הדרגות נשאר אותו דבר, המבנה של הסולם נשאר אותו דבר, והיחיד שמשתנה זה שמות השורשים של האקורדים, שמות הצלילים שבסולם.